כבר בימי בית הספר, כבר מגיל מוקדם, ידעתי שאני רוצה להיות עורך דין. יש כאלה מהמשפחה המורחבת שאמרו לי שהכי פרקטי שאני אהיה מורה, להיות יותר אימא ויותר נוכחת בבית. לא הרהרתי לרגע שכל מה שרציתי לעשות בחיים זה להיות עורך דין ולעשות צדק. הבית בו גדלתי הוא די תרם רבות לעיצוב, גם הישיר מה שרציתי להיות. חונכנו כן למצוינות, מצוינות בכל דבר שאתה עושה. מגיל צעיר את האמת שהייתי הולכת אימא של העבודות, היה לי תמיד בראש שאני רוצה להיות עורכת דין. בדרך המשפטים ראיתי דרך גם שונה לעזור לאנשים לקהילה שלי. גיליתי מהר מאוד שדווקא האנשים המוכשרים באמת, האנשים עם תחושת השליחות המאוד מאוד חזקה, דווקא הם באים למגזר הציבורי כדי לנסות ולהשפיע ולהזיז דברים ולעשות את השינוי האמיתי. השירות הציבורי הוא מקום מרתק, מעניין, והמקום הזה פתוח לכל אדם, ואין שום הבדל מאיפה באת, מי ההורים שלך. הדבר המרכזי שחשוב לנו הוא היכולות האישיות, וכל אדם שמרגיש שיש לו את היכולות האלה צריך לבוא אלינו היום. התחלתי את לימודיי האקדמיים למשפטים במכללה האקדמית בנתניה. סיימתי את הלימודים והתחלתי מיד לחפש מקום להתמחות בו. אני בחרתי ללכת על הקטע החלוצי. היה לי ברור שאני הולך למגזר הציבורי. הזמינו אותי לרעיון, נדמה לי שבועיים אחרי ניתוח קיסרי, הגעתי לפרקליטות חיפה. התראיינתי שם ובאותו יום הודיעו לי שהתקבלתי. אני זוכרת שהייתי בתפרים עדיין ו... ממש קפצתי בשמיים, אמרתי, יאי, התקבלתי ככה. זה כאב לי יומיים אחרי. היום אני מכהנת כראש מדור אזרחי בסיוע המשפטי מחוז צפון בנצרת. מכוח חוק הסיוע המשפטי בעצם נותן סיוע לאנשים מעוטי יכולת. כיום אני פרקליט במחלקה הפיסקלית, בפרקליטות המדינה. המחלקה הפיסקלית היא מחלקה שמייצגת את רשות המסים, הן בפן האזרחי והן בפן הפלילי. בבית המשפט העליון. קיימים קשיים בקרב המועמדים הערביים. יש לציין שהקשיים הם מאוד מאוד מורכבים. זה מתחיל קודם כל מבחינת המיקום של המשרדים הממשלתיים. בדרך כלל המיקום שלהם זה במרכזי הערים, מרוחקים מהצפון. גם פער תרבותי. הצד האחר לא מכיר אותך, לא מכיר את העולם שבאת ממנו. כשיש שפה, וזה לקח הרבה זמן, עם הרבה מאמץ והרבה השקעה, עד שבאמת... אני חושבת שעברת את הקשיים האלה. לדעת את הבעייתיות, לדעת את הקשיים שיש לנו, אבל להמשיך הלאה, לא להתקע שם. אני חושבת שכל אחד ואחד מאיתנו יש לו את היכולות לאייש כל משרה שהוא רוצה. משרד המשפטים, להבדיל ממשרדים אחרים, כשמו כן הוא, הוא מייצג משפט. ומשפט במידה רבה מבוסס על עקרונות של צדק, של דמוקרטיה. משרד המשפטים הוא משרד מאוד מרכזי בחיי היום-יום במדינת ישראל. גם שרת המשפטים וגם אני חשבנו שמן הראוי שבמשרד הזה ימצא כל אזרח את הדומים לו בכל צומת אפשרי. כשמגיעים בני מיעוטים למשרדים השונים, לקבל שירות ולראות שיש גם נציגים מהחברה הערבית, העיקר גם שהם דוברי השפה וזה מנגיש את המשרדים אליהם. כמי שמגיעה מחברה בדואית שהיא מאוד סגורה, אני מבינה את הלקוחות שלי הרבה יותר מכל אדם אחר, ואני גם תורמת לקהילה שלי ואני תורמת למשרד. משרד המשפטים צריך את בני החברה הערבית בקרב העובדים שלו. אנחנו צריכים אותם כי אנחנו רוצים לשמוע קולות שונים. שלא תטעה, לא יקבלו אותך לעבודה בשירות הציבורי רק כי אתה ערבי. יקבלו אותך בעיקר כי אתה מוכשר. זה שילוב של אמונה עצמית שלך, ביכולות שלך, ויחד עם זאת זה התמדה, זה המון התמדה. צריך להיות יצירתי, למצוא את התנאים שאתה בהם יכול להשתלב ולהצליח. להתחיל? איזה פרטים אתה רוצה לשמוע? תצחק. אמרתי להגיד שכחתי. אני קשה להרים לפי השאלות. אתה פעם את השאלה.
העצה שלי לא לפחד, להאמין בעצמך. פשוט צריך להעז. אם אתה שוב לא תשתתף במשחק, אתה לא יכול לזכות בו. ככל שאתם משקיעים היום מאמץ יותר, הילדים שלנו, הדורות הבאים, ישקיעו מאמץ פחות. אני כל כך מכורה לעבודה, זה באמת ככה. אני מסופק כל יום מחדש מהעבודה שאני עושה, הצד החברתי בתוך המשרד, האתגרים שהתיקים מציבים בפנינו. כשאני רואה את התיקים של המקרקעין והעבודה המשפטית, זה רק נותן לי תחושה שאני חייבת להישאר פה ולתרום עוד הרבה שנים. ישבתי בישיבות בתחומים מגוונים. אחרי שאתה מסיים יום כזה, אתה רואה שאתה באמת משפיע על סדר היום. תחושה כזאת של שליחות, אני לא חושב שאפשר לחוות במקום אחר.